שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה העניינים, מה נשמע, מה שלומכם, איך אתם? תתרווחו על הכורסה, תתיישבו על הספה, הכל טוב, תשתו משהו, תאכלו משהו, אנחנו איתכם עד 10, לא ללכת לשום מקום, רבותיי, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, אפרת שואה מילדסיימן. טוב, ערב טוב, חג שמח, גם צריך לומר, נכון? חג שמח, חג שמח, חג לאילנות, מה נשמע? אני בסדר, המצב לא משהו, לא אידיאלי, אבל אנחנו מהאופטימיים, אופטימיים כן, חסרי כן. תקנה. אומרים שבט"ו בשבט מתחילה ההצלחה לבוא לידי ביטוי, שזה משנה כיוון, ואת תראי שמהלילה, יותר נכון, מהלילה, ממחר בבוקר, יהיה שינוי במדדים וכל מיני כאלה. תזכרי מה שאני אמרתי. בעזרת השם, שנקרא. בעזרת השם. בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה נמצא איתנו האחד והיחיד שיש שני לו, ביני אשכנזי. תמחא כפיים לעצמך, מה קורה? אני מבסוט, ואני אגיד לך, א' כול אני כבר סוף סוף יודע שאני מצביע נתניהו, ואני אגיד לך גם למה. כל סגר הוא מבטיח 750 שקל, אני עשיתי חשבון פשוט. עוד 6 סגרים ויש לי פלייסטיישן. פחות הוא עקבי. עוד? אז איך אומרים שזה סקר, שזה שוחד בחירות אם הוא עקבי? עזוב שנייה, אני אומר לך, עוד 6 סגרים יש לי פלייסטיישן חדש, אתה תבוא אליי, אפרת תבוא אליי לעשה סשן, יאללה ביבי. אמרת, ברכה והצלחה מתחילה מהלילה, הנה. ברוכה והצלוחה, טוב, תל אביב, תראו לנו את הפריים, בבקשה, בתל אביב. או, שניים, רבותיי, יהודה איזיקוביץ', שלום לך, בפינת המגזר שלנו. מה נשמע? מה העניינים? תשמע, השבוע עסוק מאוד. הייתי אמור עסוק בהתעסקות עם שוטרים בבני ברק, אחר כך השתולדתי בהפגנות באשדוד, המשכתי ביציקת בטון בירושלים על מסילת הרכבת הקלה, חזרתי לבני ברק כדי לשרוף אוטובוס, ועכשיו אני פה בתל אביב ומחפש את העסוקה. אם יש לכם רעיונות, אני כאן. יפה. ראיתי אותך גם באיזו הופעה, נדמה לי בערוץ 13, שנכנסת באלברטל. היית טוב מאוד, חד קטר, תן לנו הופעות כאלה גם פה הערב. תודה. ורבותיי, הישר מהגבעות, מיצהר שבשומרון, מובחר כיצהר, צבי סוכות, גבירותיי ורבותיי, למחוא כפיים. חג שמח. חג שמח. חג שמח, חג של ארץ ישראל היום. כן, ברוך, ברוך השם. תגיד לי משהו, צבי, בדרך כלל מי שאתה אצלי פה פעם ראשונה שלי לדעתי, שאתה יושב אצלי, אם אני לא טועה, נכון? פה, בתוכנית הזאת, כן. כן, בתוכנית הזאת. יפה. אז מה שמקובל, שמי שבא פעם ראשונה, אז הוא מספר את קורות חייו עד הרגע שהוא התיישב על הכיסא, יש לך 40 שניות. וואי, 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 וואי. מאיפה להתחיל? טוב, אז אני גדלתי כילד חרדי בביתר, משם אחרי ההתנתקות הגעתי לגבעות, הרגשתי שלא עשו מספיק כדי למנוע אותה. בגבעות הרבה מאוד שנים, הייתי מנכ"ל של עוצמה יהודית, ניהלתי את מטה המאבק לפני הגירוש מהמונה. ובשנים האחרונות עובד במועצה האזורית שומרון, מנסה כמה שיותר לשבת ארץ ישראל, להראות לכולם, אפרופו ט"ו בשבט, שכולם ייהנו מהטוב של הארץ הזו. נשוי עם ילדים? כן, נשוי פלוס 5. 5? או שזה 5 בנות? בן 30. בן 30. והיית חרדי, כאילו, כל התקופה של הצעירות גם? כאילו, היית בצבא? לא היית בצבא? בתקופה של הצבא הייתי כבר אחרי התנתקות, לא רצו אותי. אגב, אחר כך התחננתי להתגייס ולא הסכימו לגייס אותי. לצערי הגדול, הייתי מאוד שמח לעשות שירות, אבל לא הסכימו. אוקיי, טוב, ברוך הבא, תודה שבאת. רבותיי, יש לנו פה מכל המגזרים, מכל הדתות, נשים, גברים, מזרחי לנו הערב. טוב, אני המרוקאי היחיד פה. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם שם בתל אביב, ובסדר מבחינתכם שם בבית, בואו נתחיל. איך התחלת להגיד דברים כאלה, בדברים אחרים? בצהריים אמרת משהו אחד, בערב אמרת משהו אחר, היום אמרת משהו שלישי, אני כבר לא יודע לאיזו עמדה שלך להאמין, ולכן מציע לך לחכות, אני אאמין לראות מה שאני רואה בעיניים. טוב, מה יהיה, מה יהיה עם הכנסות האלה? אני לא מבין את החרדים פה. יהודה, אתה יודע מה, אתה תסביר לי, כאילו, אם כל הזמן הם אומרים שזה קומץ שמפרים את ההנחיות, אז בבקשה שיתנו להם כנסות. למה הם מגינים עליהם, החברי כנסת? זה לא עושה טוב. אני לא מבין את זה, תסביר לי. תראה, ינון, כרגע, אתה יודע, תלמודי התורה של המיינסטרים החרדי עדיין סגור, כולם סגורים. אבל יש לי הרגשה שאם יעקב אשר כל כך נחרד הנושא של הכנסות, כנראה שמשהו הולך להשתנות, אני לא יודע, אבל מנסה להעריך שכך הולך לקרות. והשאלה היא פה לא באמת הכנסות, כן כנסות, מה גובה הכנסות, אלא מה קורה עם החרדים? למה הם ממשיכים לפתוח את תלמודי התורה ומוסדות הלימוד התורניים בזמן שכולם סגורים? הרי זו שאלה שעולה מאליה, כל אחד צריך שואל אותה, וגם אני כחרדי צריך להסביר לעצמי למה זה קורה. והתשובה היא בסופו של דבר, מכיוון ש...
אין בעצם תשובה. זאת אומרת, אני לא יכול להסביר לחילוני מה חשיבות ערך לימוד התורה, ולכן על הדבר הזה אנחנו אף לא נגיע באמת לאישי הבנה. אני יכול לומר, זה חשוב לנו לא פחות מאשר, אתה יודע מה, הצבא. לא, הצבא בסדר. הצבא משתפקד בימי הקורונה והמשבר, וגם אנחנו לא משכים. אף אחד לא מתווכח על זה, אף אחד לא מתווכח על זה. העניין הוא שרוב המוסדות סגורים. למה את אלה שפותחים בניגוד להנחיות הפלג, חסידויות כמו וישניץ, או אני לא יודע, כאלה שעושות חופש לעצמן, או מי עוד פותח, אני לא יודע, למה צריך להילחם נגד הכנסות שהם יקבלו? אז ינון, זה מה שאמרתי, שאם יעקב, שהוא, יעקב אשר שנמצא במיינסטרים, ולא נמצא באותן קבוצות קיצוניות, נלחם על זה, אני יכול להריח שמשהו הולך להשתנות גם במיינסטרים החרדי, אבל אני אומר את זה באמת בזהירות, כי אין לי ידיעה מובהקת בנושא הזה. סליחה, אבל אני לא מבין דבר אחד, סליחה, החינוך שלנו לא, הוא גם חשוב. סליחה, עם כל הכבוד לאמירה הזאת, תינוקות של בית רבן, ה-level PM עומד העולם הזה, סליחה, גם החינוך של הילדים שלנו לא פחות חשוב מזה, סליחה, אם אנחנו שוקלים את זה במוזיאון. פורטנייט זה גם חשוב. פורטנייט, תעזוב שנייה את הסיפור הזה עם הפורטנייט. אני, הורה שנותן לילד שהוא שחק פורטנייט, יש לו בעיה, זה לא קשור לחרדים, לדתי. יש לך ילדים בגיל פורטנייט? לא, יש לי ילד בגיל פורטנייט, נראה אותך לא נותן להם. אני משחק פורטנייט, אני שואל אותך, ידידי הטוב. אוקיי. אבל זה לא משנה, אני בן 35. רגע, שנייה. הדבר השני שרציתי להגיד, כל הכבוד, שנייה, הדבר, סליחה, אתה צודק. הדבר השני שרציתי להגיד, שעם כל הכבוד, יגדילו את הכנסות, לא יגדילו את הכנסות, יש תת אכיפה, יש תת אכיפה, המשטרה לא נותנת, אז מה זה משנה אם יעלו? אני אגיד לכם מה לי לא ברור. זה נכון שלא ברור ההתעקשות הזו של החרדים על גובה הכנס, מה גם שהגובה הכנס הוא לא כזה קריטי. בקטע של אכיפה, מה שחשוב זה הסיכוי שתתפס, לא הגובה של הכנס, זה הדגש העיקרי, האכיפה באמת לתפוס אותך. לתת לך את הכנס הזה כבר, הגובה לא קריטי. אבל אני גם לא מבינה את האולטימטום של גנץ. מה זה האולטימטום הטיפשי הזה? הכי פוליטי, הכי פסטי. מה, האולטימטום שהוא לא ייתן להסגר להימשך? כן, בדיוק. הם חיים בסרט הכחול לבן, ברור שלא עשה הוא ראש ממשלה. עזוי לגמרי. צריך להודות לביבי רק על זה שהוא לא נתן לו להיות ראש ממשלה. הוא רוצה לפתוח את הכל, אם הם לא עושים כנסות, אז נפתח את כל הסגר. גאון, סליחה. אפילו פתטי, אבל עוד משהו. אתה שואל פה, יהודה ובצדק, למה, רגע, שנייה, למה הם פתוחים? אני חושבת שצריך לשים איזשהו נושא על השולחן שלא מספיק דנים בו, זה ההנהגה. ההנהגה החרדית. איפה האחריות שלכם? הרי ביהדות עצמה יש חשיבות כל כך גדולה להנהגה עצמה. צבי, בבקשה. איפה היא? צבי. מגמגמת, בדיעבד, חלשה, לא ברור לי. פיקוח נפש, קודם כל, פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה, יש זה פיקוח. נכון. אבל השאלה הגדולה היא, מה סדרי העדיפויות במדינת ישראל, את מה לפתוח ואת מה לא. אם ההפגנות בבלפור כולם יכולים להגיע, כי אומרים שזה ערך עליון, אז לחרדים זכותם להגיד שיש ערכים עליונים שלהם, אפשר להתווכח, בסוף שהמומחים יחליטו. זה אני חושב שצריך לקרוא. אוקיי, אני רוצה להראות לכם קטע של גפני, אפרופו. הדבר הכי משמעותי הוא, שבסוף האולטימטום הזה הזה של בני גנץ, הוא אומר, אני מוכן להפקיר הכל, שלא יהיה סגר ולא יהיה כלום רק בשם השנאה. אני חושב שזה מעיד רק על אותו קהל שהוא מכוון אליו כדי לנסות לעבור את אחוז החסימה. בעיניי זה עזוב. שנייה, אני רוצה, אפרופו השנאה לחרדים. לא, שנייה. אפרופו השנאה לחרדים, אני רוצה שנשמע את גפני היום בכנסת. יש לנו שתי בעיות. בעיה אחת, אנחנו נראים אותו דבר. אז אם רואים מישהו שמשתולל ועושה דברים שאסור לעשות והוא אלים, אז זה אני. הוא נראה כמוני, זה דבר אחד. והדבר השני, אנחנו הולכים עם נתניהו. זה תמונת המצב. כל הניקוז שרק לא נתניהו עכשיו מתלבש עלינו. פשוט, פשוט, תעברו גוש, יעזבו אתכם. נו באמת. תעברו גוש. נו באמת. תעזבו את נתניהו, יעזבו אתכם, ייתנו לכם לפתוח מוסדות, תעשו מה שאתם רוצים. מה זו הזריקת אחריות הזאת? הרי אפרת אמרה את זה מקודם, סליחה, עם כל הכבוד, אנחנו באים בטענות, אנחנו אומרים על המנהיגים החרדים, איך יכול להיות שאתם לא לוקחים אחריות, אבל עם כל הכבוד, זו הפוליטיקה הישראלית, במערומיה, זאת הפוליטיקה הישראלית, וזה כולל גם את השמאל, גם את מרץ, גם את הרשימה המשותפת, גם את כולם. כולם עובדים אך ורק למען הסקטור שלהם, ובגלל זה הפוליטיקאים החרדים לעולם לקחו אחריות. בואו נתקדם. שהניסיונות להכחיד מיליוני יהודים לא נעלמו מהעולם, איראן מובילה בריש גלי את הניסיון הזה, והמדיניות שאני מוביל היא ברורה. אנחנו לא נאפשר לאיראן להתחמש בנשק גרעיני. אני אומר את זה לידידים ולאויבים כאחד. זו המשימה העליונה שלנו, לשמור על החיים כאן, לשמור על החיים של המדינה שלנו. טוב, ראש הממשלה מדבר יום אחרי ההצהרה של הרמטכ"ל, והייתה סערה בעקבות הדברים של הרמטכ"ל. השמאל לא אהב את הדברים שכביכול הוא יוצא נגד ממשל ביידן, מתיישר עם נתניהו, פתאום הוא כאילו
מתיישר עם הממונים עליו וכל מיני עניינים פוליטיים. מה יש לאנשים האלה? מה יש? מה? אני לא מבין איפה. תכלס, מחזה באמת נדיר מחוזותינו. ומתי אנחנו רואים דרג מקצועי שעולה בקנה אחד עם הדרג מדיני? זה פשוט היה מחזה שאנחנו לא רגילים לראות אותו. אני מצדיעה לכוכבי. מצדיעה לו על הדרך שבה הוא התנהל. אני גם חושבת שמבחינה אסטרטגית יש פה מהלך מבריק, ואני אסביר לכם למה. כי בעצם בא הדרג הביצועי רגע לפני תחילת דיאלוג עם ממשל ביידן, שעוד מעט יקרה, ואומר את דבריו. זאת אומרת, נקודת הפתיחה שלנו לאותו דיאלוג היא הרבה יותר חזקה, הרבה יותר עוצמתי, וזה לא בא מראש הממשלה, אלא דווקא מהדרג הביצועי. בואי נזכר בדברים שהוא אמר. בואי רגע, נזכר רק בדברים וכבר אני אתן לך שנייה. הזירות שבהם אנחנו פועלים הם סוריה, לבנון, רצועת עזה, פיקוד מרכז, אזור יהודה ושומרון כמובן, איראן ועוד. הממדים שבהם אנחנו פועלים הם אוויר, ים, יבשה, מימד התודעה. טוב, ביני, כן. טוב, יש קודם כל עכשיו דיווח, אני רואה מארצות הברית, שביידן משאה את מכירת ה-F-35 לאיחוד האמירויות. זה קודם כל, אני חושב שזה קשור לעניין הזה. אז עכשיו, קודם כל אני רוצה לענות לאפרת, אני ממש לא מסכים איתך, אני חושב שבדרך כלל החריג הוא שהפקידים יוצאים נגד הממונים עליהם, ובגלל זה עושים איזה רעש. לא בתקופה האחרונה, עד כדי שאני תוהה, מספרית התואה, למה ללכת לבחירות בכלל? מספרית התואה. למה להשפיע כל כך הרבה עבודה? בעצם אחר כך הם מחליטים, הם קובעים, הם מיישמים. הם מטרפדים, הם לגמרי. אפרת, מאחר שאני הייתי יועץ, לא, בחיים לא הייתי יועצת משפטית במשרדים משפטית. אני ברגע שלי יועצת משפטית, ביני, אז כנל, אותו דבר. יושב פה, לא. בחיים לא עבדתי במשרד ממשלתי. ביני, מה הנקודה? בחיים לא עבדתי במשרד ממשלתי. זה כן העניין. העניין עובדות. העניין עובדות. העניין אפרת, את לא נותנת לדבר, די, חלאס כבר. בזה אתה צודק, נכון. זה דבר ראשון. דבר שני, העניין עובדות. אני לא מוכן שנשקר לצופים שלנו, ואת לא צודקת בעניין הזה. עכשיו, תכלס, ברור שכוכבי צודק, הסכם הגרעין הוא הסכם נוראי. אני לא חושב שיש מחלוקת בעניין על זה. יש מחלוקת על איך להגיב לעובדה שאיראן מפתחת נשק גרעיני. האם אנחנו צריכים להיות מתואמים עם הממשל הדמוקרטי, או שאנחנו צריכים לעשות להם... תל אביב. רוצים להוזיב? מי שצפה באירועים בארבעת השנים האחרונות, מאז שההסכם הזה למעשה הושעה, יודע טוב מאוד את לאן פנינו צריכים להיות. זאת אומרת, אני לא מופתע מזה שיש לנו רמטכ"ל שמבין את הדברים כפשוטם. הוא גם החזיר את האופציה הצבאית. הוא החזיר לשולחן את האופציה הצבאית. כן, אני חושב שהדברים האלה צריכים לעלות. תנחומים גדולים לכל עיתונאי השמאל, שלא מצליחים לחבק עכשיו אותו. הם חיבקו רמטכ"לים כל כך המון שנים, פתאום יש מישהו שלא מיישר איתם קו, על מה יכתבו את המאמרי מערכת בידיעות? טוב, בואו נצא ל... מה עם יוסי יהושע? טוב, בואו נצא להפסקת פרסום, נחזור אחרי זה, כי יש עניינים פוליטיים דרמטיים. היוש, אנחנו הפטריוטים מ9-10, תודה שחזרתם אלינו, בואו נמשיך. מחאה כזאת אסור להפסיק אותה. אז יש לה השפעה עצומה. אני חושב שתהיה לה השפעה גם על בתי המשפט. לא שיבואו לבית המשפט להפגין מולו. לעצם העובדה, הרי השופטים גם כן יושבים בתוך המעם, שהפונקציית המטרה של מערכת המשפט היא לא לעשות צדק, היא לשמור על יסודות הסדר החברתי. טוב, זה אהוד ברק באיזשהו זום עם פעילים. יש לנו עוד קטע של ברק או שזה הקטע היחיד? תראו לנו עוד קטע, בבקשה. היום תעשו שם סגר, מצור, אני אפילו לא בדיוק הבנתי, כי הם לא סגרו את הכל. אבל שהוא נאלץ להסתובב בעיר, בן אדם ראש ממשלה מגיע לירושלים, והוא נאלץ להסתובב במכונית סמויה, עם אשתו לידו, שזה לא תמיד קל, בשעות ברחבי העיר, עד שהקבוצות האלה יועילו לפנות את הכניסות אליו הביתה. טוב, אז הוא אומר פה שני דברים. אחד, שהוא חושב שהמחאה תשפיע על השופטים. מעניין, שופטים מושפעים ממחאה? אוקיי, מעניין. ודבר שני, שהמחאה גרמה לזה שביבי לא יכל להגיע הביתה. תגובתכם בבקשה, צבי סוכות, כן, אתה. עכשיו, קודם כל, המשפט הזה שהשופטים לא מחפשים את הצדק, זה המשפט הכי עזוי בעיניי, למרות שאנחנו ידענו את זה תמיד, אבל שברק אומר את זה, שאומר לאנשים, בואו ותשפיעו גם על השופטים, אז זה מראה את הדרך, כי הם עבדו בצורה דומינו מאוד מסודרת. קודם נפיל את מנדלבליט, אחרי שנפיל את מנדלבליט, נפיל את התקשורת, ואז נפיל גם את השופטים ונזרוק את נתניהו לכלא. זו השיטה, וזה המקום שבו אנחנו, גם בתוך עמנו, אנחנו יושבים, וצריכים לעשות את הצד ההפוך. יהודה. והלוואי ומישהו שבשלטון... תראה, אם אפשר לצמצם בתוך משפט אחד,
אחד, אפשר להגיד שמאהרון ברק ועד אהוד ברק לא היה כברק הזה, וזה הסיכום של כל מה שאנחנו רואים פה. חוץ מהברק שמעיף את הטילים בעזה. מעוותת של מערכת משפט בישראל. יפה מאוד, יפה מאוד. טוב, קודם כל אני רוצה, אני חושב שההערה שלו על שרה נתניהו והגיחוך שלו על ראש הממשלה לא במקום בכלל, מכוער מאוד, זה דבר ראשון, מבחינת הסגנון. עכשיו, מבחינת ההפגנה, אני לא מבין מה אתם רוצים. הרי גם הימין מפגין מול הבית של חיות, וגם מפגין מול הבית של נאור, זה ברור שההפגנות מזיזות, כאילו, אני לא מבין מה השוקינג. זה ברור, זאת המטרה, אנחנו לא הולכים להפגין סתם כי בא לנו ולראות בנות יפות, או לראות בנים יפים, כן? תתפלא. אנחנו הולכים להפגין, תודה. אבל, אז תראי, יש לי שאלה בשבילך, תסביר לי מה ההבדל בין מה שהוא הרגע תייר, לבין מה שהוא עשו אז לעד המדינה, שעשו הפגנות מתחת לבית שלו, שאז דיברו שם על שיבוש הליכי משפט, לא סתם, באמת. לא מבינה מה ההבדל. עד מדינה. הוא אומר פה בצורה מפורשת, לא מכללה, אנחנו רוצים להשפיע על המשפט. אנחנו רוצים להשפיע על השופטים. מה ההבדל? רוצה שאני אענה לך? אני אשמח מאוד שתענה. אוקיי, אז ככה, עד מדינה הוא לא דמות ציבורית. עד מדינה הוא בן אדם שנמצא במצב מאוד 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 רגיש, ואנחנו אמורים, אנחנו רוצים לשמור עליו. השופטים הם אנשי ציבור, ואנחנו יכולים להפעיל עליהם לחץ. יכולים להפעיל עליהם לחץ? מה שהיה בעובדה, למה בעובדה עם אריאל רון, כל הארץ געשה תתנו לי רק לסיים. לא, זה דיאלוג, אתה יודע. להפעיל, לא, זה לא. להפעיל לחץ לגיטימי. איזה לחץ מופעל על שופטים? להפגין? איזה לחץ לגיטימי? להפגין זה לא להפעיל לחץ לגיטימי? למה לא? להפגין? תפגין! לא, בכלל, מול הבית שלך, לא, לא נותנים להפגין. מה? שהימין לא מפגין? מרחיקים אותם קילומטרים. מרחיקים אותם קילומטרים מהבית. הם מפגינים מול השכנים שלך. אלה שלא יודעים שהם שכנים שלה בכלל סופגים את הרעש. מה, מפגין? לא שכנעת אותי למה זה לא שיבוש הליכי משפט. ומה ההבדל? לא שכנעת. מישהו רצה להוסיף שם בתל אביב? כן, רצה להגיד שמזג האוויר שיפוטי, זה שנצרח לעבור שופט בישראל, מסתבר שהוא גם תלוי מאוד במזג האוויר ברחוב בלפור. אוקיי, טוב, בואו נתקדם. החברה הישראלית משנה את פניה, וצה"ל כבר הפך מצבא העם לצבא חצי העם. המשרתים והקרביים הפכו לפריירים. יש שמשרתים ויש כאלו שמשתמטים. ביטחון ישראל בסכנה, עתיד ישראל הכלכלי, האזרחי והחברתי מוטלים על הכף. מה שאנחנו רואים בקורונה, הכאוס הזה, הוא רק הפתיחה. טוב, מצא לו זמן, באמת, לא מתעסקים עם החרדים בימים האחרונים, אין שנאה לחרדים בימים האחרונים, צריך קצת להגביר את הלחץ בחברה הישראלית. יכול להיות שזה קשור לבחירות, לא בטוח, יכול להיות, יש סברה כזאת. בני גנץ עכשיו רוצה לגייס את החרדים, לדעתי זה לא כולל את הערבים, כן? פה מדברים על שוויון, אז רק החרדים, אבל הוא מצא את הזמן הזה, מתווה חדש לגיוס לכולם, אם לא זה, פה, שם. יהודה, מה אתה אומר? אני רק אזכיר, עכשיו בערוץ 13 הציגו איזשהו סרטון שבו בני גנץ בעצם מצהיר שהוא חותם על המסמר שהחרדים יעלו מה שהם רוצים. פתאום כשזה נוח לו הוא יודע לרצות את החרדים, כשלא בא לו, כשזה לא טוב לו לסקרים, אז הוא פתאום תוקף את החרדים. אבל באמת, ינון, זה לא הסיפור פה. יש שאלה שכל אזרח ישראלי שאינו חרדי שואל, מדוע אתם החרדים בסופו של דבר אינכם מתגייסים לצבא ונוטלים חלק בדבר הזה שקוראים לו ביטחון העם? ועל הדבר הזה צריך לענות, אי אפשר להתחמק מהשאלה הזאת וצריך לענות עליה. עכשיו, אני אומר מפורש, מה שאני הולך להגיד במילים הבאות, לא הולך לשכנע אף אחד, אני לא חושב שאנשים יסכימו איתי בהכרח, אבל צריך לומר את זה שמדינת ישראל היא המדינה היחידה עלי אדמות שמוגדרת כמדינה יהודית ודמוקרטית. אילולא היהודית לא היה בצורך, יש מספיק מדינות דמוקרטיות ברחבי העולם. זאת אומרת שהמחיר הדמים היקר שאנחנו משלמים על המדינה הזאת נובעת רק מהעובדה שהיא מדינה יהודית. כי כשאתה מסתכל על הדברים של מה זה יהדות, בצורה הכי מזוקקת שלה, זה התשובה היא לימוד תורה. איך זה קשור לגיוס? התורה זה אותו ספר של מוסד. אוקיי, בסדר. ועכשיו, לענייננו אנו, כשאתה שואל את עצמך, האם יש צורך בלומדי תורה בישראל? כן, צריך, כי זה חלק בלתי נפרד מהיסוד שעליו יושבת המדינה הזאת. השאלה היא כמה? אבל עזוב אותך, לבוא ולדון בדבר הזה, בזמן הזה, זה לשחק לידיים שלו, בעיניי. בסוף מה שהוא מנסה עכשיו זה בדיוק לבוא ולשים אותך במקום המתנצל. לשים את החרדים במקום שבו הם באים ומתנצלים ומשרתים בעצם... אם מישהו שמע אותי מתנצל, אם מישהו שמע אותי מתנצל, אני מתנצל על כך, אני לא מתנצל. אני חרדי, המסר עכשיו, אדוני, אתה לא תנסה עכשיו לשסות אותנו אחד בשני כדי לעבור את אחוז החסימה, תחפש את החברים שלך, איפה היית כל השני. מתחילים אותי שהוא אמר שגם ערבים צריכים להתגייס. בסדר. אבל אני רוצה להתייחס רגע לעניין של הטיימינג, זה לא רק טיימינג גרוע, יש פה הרבה מעבר לטיימינג גרוע, יש פה עכשיו מצב סופר רגיש, באמת, מרקם עדין כל כך, נקודת רתיחה
בדיוק הרגע הוא שם אולטימטום. זה הזמן בעיניי חסר אחריות ומביש. ואותי זה מאוד הרגיז ברגע שראיתי. תרשו לי להתעלם מבני גנץ, כי זה כבר פדיחה וזה פרודיה, אבל אני באמת חושב שהחרדים צריכים להסביר לנו למה הם לא משרתים, לאו דווקא בצבא. מי שמקדש את הצבא עושה טעות, כי הצבא הוא לא קדוש, השירות הוא קדוש, ואני חושב שהחברה החרדית, בהחלט, חלקים ממנה, לא כולם, לומדי תורה שבאמת מקדישים את רוב חייהם, ויש לא מעט כאלה בציבור החרדי, לא צריכים, אבל יש לא מעט אנשים שהשירות יעזור להם, וגם יקל עליהם את עול הפרנסה. אז בסדר, אז אם הצבא הוא לא מסגרת מתאימה, אפשר לעשות את זה בשירות לאומי, כנ"ל גם לגבי הערבים, אין שום סיבה בעולם שזה לא יהיה. אוקיי, אני רק מעדכן אתכם שגפני מדגל התורה הגיב ואמר שמתווה הגיוס של בני גנץ, גנץ הוא שקרן פתולוגי, הוא חתום על הסכם מפורש שבו הוא התחייב להעביר את חוק הגיוס, ובמקום לעמוד במילתו הוא מביא כל מיני תוכניות הזויות כדי לנסות לקושש עוד כמה קולות בשביל לעבור את אחוז החסימה. בקיצור, אומר גפני, שקרן פתולוגי. מישהו רוצה להגיב לדברים או שנתקדם הלאה? וייטר. וייטר. אני רק אסיים במשפט קצר. כן. אני רק רוצה לומר דבר אחד, ואמר את זה בני גנץ בעצמו. הנתונים מלמדים שרק 50% מבני ה-18 באמת מתגייסים, וזה באמת הזמן להתחיל לשאול את השאלה, האם הגיע הזמן אולי לעבור מצבא העם, מהכור החברתי, העיקור ההיתוך החברתי הזה, לתפיסה חדשה, עדכנית של צבא מקצועי, שמחזיק את החיילים שהוא באמת... אז אפשר גם שירות אחר, זה מה שמדברים על שירות לאומי וכאלה. טוב, רבותיי, מצינו, בואו נתקדם. שינוי מבורך, אני שמח על כך, אבל באמת... כל בהנחה שתעברו את אחוז החסימה. הכל בהנחה שנעבור את אחוז החסימה? אני חושב שבעזרת השם זו הנחה סבירה. בוא נאמר זאת כך. גם אם אתם רצים לבד ולא מתאחדים עם מישהו, עם עוצמה יהודית או עם ימינה? בכל הנוגע לחיבורים, אז אני... איני עוסק כמו שכבר פוליטיקאים, מותר לי? כן, איני עוסק... מותר לי, איני עוסק בכך. טוב, עורך הדין שמחה רוטמן מצטרף לבצלאל סמוטריץ' הציונות הדתית. קודם כל, לאחל לו בהצלחה. מה אתם אומרים על הרכש ועל החיבורים? אני מבין שסמוטריץ' לא רוצה כל כך להתחבר עם בן גביר. זה מה שזה אומר. הוא כן רוצה עם חגית משה, שרוצה הרבה דברים אחרים. ומה אתה אומר, ביני? זה מה שזה אומר. אתה תצביע להם? לא. לא, אני לא אצביע ככל הנראה לציונות הדתית. אני עוד לא יודע למי אני מצביע. אם אתה שואל, אין לי מושג. אבל שמאל. מרכז שמאל כנראה, זה היה הכיוון. שמאל. שם אני נמצא. לא, זה לא יהיה הרשימה המשותפת. הוויכוחים שהיה לי בדמרקר עם אנשים שהצביעו לרשימה המשותפת, צעקות עד לב השמיים. בכל אופן, מה שאני מנסה לבוא ולהגיד זה שאני חושב שהמשמעות של מה שאנחנו רואים הערב זה שבן גביר לא ילך לתוך הציונות הדתית, גם בגלל שהטיקט של היועץ המשפטי רוטמן לוקח אותו, וגם בגלל שכנראה, אם תסתכלו על כל מיני התבטאויות עבר וכדומה, זה לא הולך ביחד. סמוטריץ' מסמן, אני עצמאי, אני לא הולך עם בן גביר, אני יכול לגייס אנשים שמשמעותיים. אין שום פער אידיאולוגי, ביני, איפה הפער האידיאולוגי בכלל? בין בצלאל סמוטריץ' לאיתמר בן גביר, בוא תצביע על הנקודות. זה פשוט חוסר אחריות כל כך הזוי. הרי ברור לכולם שאף אחד מהם לא עובר לבד את אחוז החסימה, זה ברור. אני לא מסכים איתך, למה לא ללכת ביחד? אני לא מסכים איתך, סמוטריץ' יעבור את אחוז החסימה. ושוב נגיע לאותו סרט, כל פעם. מה אתה חושב, שאין שום פער אידיאולוגי ביניהם? בוא, אני חושב שאין בסוף, כמעט שום פער. שנייה, צבי, יש שם בן גביר, ואיך קוראים לו, גופשטיין ומרזל, זה לא בדיוק שמחה רוטמן ובצלאל. תראה, ינון, אני הייתי המנכ״ל של עוצמה יהודית, אני מכיר את איתמר בצורה טובה, ועבדנו ורצנו ביחד עם בצלאל בבחירות הראשונות בסבבים האחרונים. ואני אומר לך שהפערים האידיאולוגיים, איך שהם רואים את צה"ל, איך שהם רואים את היחס למדינה, איך שהם רואים את היחס לערביי ישראל, הפערים שם הם נורא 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 קטנים. אולי יש פער בצורה של ההתבטאויות, אבל בסוף זה בטח ובטח לא מצדיק לסכן את כל שלטון הימין, לשחק משחק כל כך מסוכן, ובסוף להגיע למצב שלא נעבור את אחוז החסימה. בצלאל צריך עוד היום לבוא ולפנות לאיתמר ולסגור את הסרט הזה. אני מסכימה עם ביני, ביני. הוא לא עובר לבד, בחיים הוא לא עובר לבד. אני מסכימה שהשחקן החיזוק הזה בעצם זה קריאת כיוון. זה קריאת כיוון שבאמת הוא לא מעוניין בחיבור עם בן גביר, אבל אני רוצה להראות לכם כמה קל להרוס, כמה קשה לתקן. אני עדיין חושבת שהפיצול הזה בין סמוטריץ' לבין ימינה זו החמצה. הייתה פה הזדמנות לציונות הדתית להיות במקום מרכזי בהנהגה ולא איזשהו סרח חודף כזה. אני, כבת הציונות הדתית, ממש חבל לי על זה. אני חושבת שזה הרבה גאווה שעכשיו משלם את המחיר עליה, חייב להיות. אגב, עמית סגל דיווח הערב שחגית משה נפגשה עם נתניהו, שאמר לה להתחבר עם סמוטריץ', בתגובה היא צעקה עליו. כן, כן. האמת שהופתעתי. מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? כן, יהודה, אתה רוצה להגיד? יש חרדים שיצביעו לסמוטריץ'? לא, אין ספק. תראה, תקשיב משהו.
תקשיב, אדם יכול לטעות פעם, אפשר אפילו לסבול את זה שהוא טועה פעמיים באותו דבר, אבל כבר שלוש פעמים, ועכשיו זה הפעם הרביעית שהם יעשו את אותה טעות, וירוצו בראשים מפרדים. חברים, תלמדו, תלמדו סוף סוף, אתם אנשים בוגרים, תדעו למצוא את המחבר ביניכם, ותביאו סוף סוף ממשלה יציבה למדינה הזאת. חרדים יצביעו? יכלנו היום להיות ממשלת 61. חרדים יצביעו, יכל טוב, מה שהיה זה יהיה קצת קשה לשנות. אני אומר ככה, אני אומר משהו לגבי חרדים. חרד שלא מקשיב לרבותיו, יכול לקרוא לעצמו בכל שם שהוא רוצה, אבל חרד הוא כנראה שהוא לא. האם אנשים בעלי חזות חרדית יצביעו לסמוטריץ'? מה אם יהודה וידר שהוא בליכוד, הוא לא מקשיב לרבותיו? תראה, ההנהגה של הציבור החרדי בהקשר הסוציולוגי הוא ודאי לא שם. וידר עושה דברים על דעת עצמו, אני לא יודע מי הם רבותיו, אבל ודאי הוא לא הולך לפי המיינסטרים החרדי. הוא יכול לקרוא לעצמו שוב פעם, בכל שם שהוא רוצה, אבל חרד לדבר השם, שמציית לדבר ההלכה... אני יכול לקרוא לעצמי חרדי? הוא לא. אל תעלב. למי? אני, אני. טוב, יאללה, בוא נתקדם. שוב פעם, אני... טוב, בוא... כן, בוא נתקדם. יאללה, בוא נתקדם. מי צייץ? 0404, הרשימה המשותפת בדרך לפירוק, לא הצלחנו להגיע להסכמות. ישבו שעות. מנסור אבס דרש מהם להיות כפופים להלכה האסלאמית, נגד להטאבים, להמליץ על מישהו אם זה לא ביבי, להגיד על מי ממליצים, כל מיני דברים מדהים כאלה. מדהים שזה אותם וביבי ביקורים. ממשיך לפלג ולפלג, והם מתפלגים, והם מתפלגים. כחול לבן התפלגו, העבודה התפלגו, המשותפת התפלגו, והמפלג הראשי ממשיך לפלג. איזה תענוג. לשסע. כן. קודם לשסע כל... אם... ולשסע. אם... בדיוק, אם אתה לא אומר את זה, אז לא יצאת ידי חובה. אבל בכל אופן, אני חושב שמה שמדהים בסיפור הזה, זה שזה אותו, בדיוק אותו סיפור, כמו שהציונות הדתית. יש איזה מפלגה, רשימה אסלאמיסטית, אתה יודע, אלמנט דתי. רבים על איזשהו עניין דתי, וכמובן רבים על נתניהו. הרי למה סמוטריץ' לא הולך עם בנט חוץ מהעניין של האגו והמקום? כי בנט לא, לא מתחייב ברחל ביתו הקטנה שהוא הולך להמליץ על נתניהו, וסמוטריץ' אומר, "אני ממליץ על נתניהו, לא משנה מה." זה בדיוק אותו דבר. זה מדהים. אני תוהה איך ישפיע המהלך הזה על הליכוד. כי יכול להיות שדווקא יהיה פה פגיעה בליכוד, אז ההפרד ומשול הזה, שאתה כל כך מתלהב ממנו... שקולות שהיו יכולים להצביע לביבי, יצביעו לרם. בדיוק. אז ההפרד ומשול... כמה כאלה יש? לא, ואז הוא לא יעבור... ואז שרפנו קולות. מה שהרגע דיברת בהם, אם שרפנו קולות, כלומר, הליכוד, לא שרפנו. הליכוד בעצם... זה בגוש שלנו, עזבו. אני לא. לכן תיקנתי את עצמי. לא? לא. מה את? אני שומרת על, אתה יודע, בחירות חשאיות, מה שנקרא, לא? איפול. עם פרגוד, לא? את לא חושפת... אני, זה די ברור איפה אני. את שומרת את הקלפים קרוב לחזה. שומרת את הקלפים קרוב לחזה, בדיוק. לגמרי, זו הגדרה. טוב, מה קורה בתל אביב? תגובתכם רבותיי על המשותפת. אז ככה... אנחנו מקובלנו מהמסורת שלנו שפירוד לרשעים טוב להם וטוב לעולם, אז מה שטוב, אני ודאי לא אגיד שזה לא טוב. בוא לא נגזים, בוא לא נגזים. אפשר להתווכח עם הרשימה המשותפת, אבל בוא, גם אני מתווכח, תאמין לי שהלכתי מכות כמעט עם אנשים בשוקן על ההצבעה ברשימה המשותפת בגלל בלד. הם צודקים, הם צודקים. בעיקר בגלל בלד, אבל לא שייך להגיד כזה דבר. הפערים מנסור עבאס לאחמד טיבי הם עצומים, אי אפשר, הם לא יכולים להיות ביחד. לא, לא. אנחנו מחזקים אותם מכאן. לא טוב שיהיו ביחד. לא טוב. אנחנו מחזקים בכל הכוח את החבר'ה, את הרוצה צריך לדעת להיפרד לפעמים, להיפרד יפה, אבל צריך להיפרד, כן. הפערים עצומים. טוב, רשמנו לפנינו, ורשמנו לפנינו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, שנייה, חוזרים אחריה. אפשר בינתיים להתפנות טיפה, לא דברים, אבל לא יותר מדי זמן, כן? בואו, לא להגזים, בסדר? אוהב. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נתקדם. מדינת ישראל בשש וחצי השנים האחרונות מאז צוק איתן מבצעת מדיניות של השארת הבנים מאחור, ובעצם דרשנו מהוועדה ומהכנסת להפעיל את כוחה כדי לדרוש מידע מהמדינה על כל הפרויקטים שמתבצעים לרצועה ללא תמורה, וביניהם העברת חיסונים, הקמת צינור גז, הקמת פרויקטים של הייטק. טוב, הסיפור עם החיסונים הוא קצת מורכב, כי זה לא שישראל נותנת את החיסונים לעזה, זה הרשות הפלסטינית מעבירה את החיסונים לעזה. חיסונים, אני מבין, מרוסיה בכלל, איך קוראים לו? איך קוראים לו? ספוטניק. ספוטניק 5. יפה, בסדר. בקיצור, לעצור אותם, להכניס אותם. צבי, מה אתה אומר? קודם כל, משפחת גולדין, בעיניי זו משפחה שרויה להרצה.
האנשים האלה, מאז שהבן שלהם נרצח, הוא נעלם שם בעזה, עד היום הם לוחצים על ממשלת ישראל, ואפילו לא פעם אחת לוויתורים. רק לחסום להם את מה שצריך כדי שיחזירו את הבנים, הומניטרי תמורת הומניטרי, וזו דרישה שהיא סופר מוסרית, סופר רגיונית, ואין שום סיבה בעולם שממשלת ישראל לא תאמץ אותה. בסופו של דבר, כל דבר שאנחנו עושים שהוא הומניטרי בשבילם צריך ליהנות במשהו לפחות בחזרה, שהמינימום הוא להחזיר את הגופות. זה דבר שקיים בכל המלחמות בעולם, ואין שום סיבה שזה לא יהיה בעזה. ואני באמת מעריץ את משפחת גולדין על אומץ הלב הזה והיכולת כל כך המון שנים להשקיע במלחמה כל כך חזויה וכל כך ברורה בלי שהם מצליחים, ולהמשיך ולהמשיך, אני מעריץ. אני מסכימה לגמרי, לא רק הומניטרי, מול הומניטרי, יש פה חלון הזדמנויות שאסור לפספס אותו, אין ספק שזה הופך להיות מורכב יותר, בגלל שזה לא במישרין לעזה, אבל יש פה חלון הזדמנויות שצריך לעשות הכל כדי לנצל אותו, למקסם את הרווחים שלנו שם, חד משמעי. טוב, קודם כל אני רוצה להגיד דבר אחד, אני לא מסכים איתכם בכלל, כי הרי מדובר פה בהעברה של סחורות וציוד שאנחנו תמיד מעבירים לרצועת עזה, זה לא יום מיומיים, זה אותו דבר בדיוק. עכשיו אני רוצה להגיד עוד משהו, אם ברצועת עזה הקורונה תשתולל, גם אנחנו נסבול בזה, כי אנחנו נמצאים על אותו מים בסופו של דבר, ואותה מערכת בריאות בסופו של דבר, גם אנחנו נסבול מזה. דבר שלישי שרציתי להגיד לכם שהוא כואב לי, משפחת גולדין, כאב שלה הוא מוצדק לחלוטין, אבל יש לנו את אברה מנגיסטו שנמצא שם, ואם כבר המנוף הזה צריך להיות מופעל על הדבר הזה, תחזירו לנו, בן אדם חי. יהודה. כן, תראה, אני אומר לכם את האמת, אני לא מרגיש נוח בזה שלעצור להם את החיסונים, מהסיבה הפשוטה. הם לא ממש חסים על חייהם של האזרחים שם. זאת אומרת, גם אם החיסונים האלה לא יעברו לשם, אנשים ימותו, זה לא מה שיחזיר את הגופות חזרה לישראל. לכן אני אומר, תבחר את המלחמות שלך, תבחר את הכלים שלך לאיים עליהם, זה לא בטוח הכלי הנכון. המצב כרגע הוא בכל העולם שמתים אנשים. אבל ישראל תחסום את החיסונים לעזה, לא יתקבל טוב. אדרבה, בשביל הסיכוי וההזדמנות שיש פה. אני חושבת שזה ממש הזדמנות. שעת כושר, דווקא לאור מה שאמרת, אני חושבת, לנסות. איך אתה כבר מראש מרים ידיים ויודע מה התוצאה לפני ש... כל כלי, שהם מתקומם על חמאס, הם בחרו אותם. הם בחרו את חמאס, שהם מתקומם, כן. אם הם יסבלו, הם יתקוממו, ואם חמאס ירגיש התקוממות וירגיש לחץ, יש סיכוי שהוא יעשה משהו. ואני אחזור ואומר, הם לימדו אותנו טוב מאוד שהם לא חסים על חייהם של האזרחים שלהם. זה כניעה לטרור. לא זה מה שיעלה ומה שיוריד. זה בדיוק כניעה לטרור, להגיד, הם לא אכפת להם. צריך למצוא מנופים יותר אפקטיביים, בפרט שהסיטואציה כזאת, שאם אנחנו נגיד לא, אנחנו נראה הרבה יותר גרוע. זה לא, זה עניין של אלטרנטיבה, אין לך באמת אלטרנטיבה. זו השאלה האמיתית שצריכה להישאל. עכשיו יש לך כך אותה, חד משמעית. אוקיי, טוב, בואו נתקדם. אוקיי. מסתבר שטו בשבט הגיע גם לרשות הפלסטינית. אתמול ליד הכפר דיר בלוט, מרחק יריקה מראש העין, מבצע נטיות גדול של הרשות הפלסטינית, בתוך שטח אש, על אדמות מדינה. מי מוביל את כל האירוע הזה? הרשות הפלסטינית, במימון אירופי, המון המון כסף נשפך כדי להשתלט על עוד ועוד אדמות, מתוך הבנה שנטיות ערביות בקרקע לא יעקרו ובעצם הקרקע תהפוך לפלסטינית. הערבים עובדים בכל הכוח, מה מדינת ישראל עושה כנגד זה? כלום. טוב, אנחנו בבעיה פה בקרב על שטחי C. אנחנו בבעיה, והפלסטינים משתלטים על שטחים נרחבים, נוטים, עושים טרסות, בונים בתים שלא הורסים, האיחוד האירופי עוזר להם, מזרימים להם מיליונים על מיליונים, ואנחנו צבי, מה קורה באזור שלכם שם? אתם שקטים שם ביצהר, לא שומעים עליכם. טוב, אנחנו שמחים, כל יום שלא שומעים על יצהר בתקשורת, זה יום שאני קם רגוע, אבל באמת המלחמה היא נוראית. אנחנו מדברים רק באזור שלנו, באזור השומרון, על לפחות 10, בין 10 ל-15 אירועים כל יום של נטיות, של בנייה בשטח C, של פלישה, של סלילת כבישים, ואנחנו לא מצליחים לעמוד בקצב. צבי, מהצד השני אין פלישות? מהצד השני, מהצד הישראלי של המתנחלים? אין לה את היכולת לבוא ולעמוד מול הדבר הזה, ואנחנו היחידים שמנסים לעשות את זה בידיים ממש כמעט קשורות. צהל אין לו את הכלים, המנהל האזרחי אין לו את הכלים, ואנחנו מפסידים את הדמות ארץ ישראל. מה איתכם בסיפור הזה? אנחנו כל יום שעובר, אנחנו מפסידים עוד ועוד. אתם לא פולשים לפעמים לבתים, אתם לפעמים לא פולשים ולא נוטים? מה איתכם בסיפור? תראה, שטחי C הם בעיקרון אמורים להיות אצלנו. עזוב שטחי C. יש להם שטחי A, ובין שזה בשליטה שלהם. בשטחי C זה בידיים של מדינת ישראל, והם פולשים, בניגוד להסכמי אוסלו, בונים, מתוך מגמה אמיתית של הרשות הפלסטינית, הם משקיעים בזה מיליארדים, כדי לתפוס את האדמות האלה אליהם. אני שואל, לא נצטרך לעצור את זה, מדינת ישראל. לא, מה, אנחנו באמת יודע שכל מבנה שבונים על שטחי C, הם מפנים אותו תוך דקה. A ו-B, אנחנו לא עושים זה. לא, בשטחי C מפנים. לא נותנים ליהודים להתיישב.
מה את אומרת? אני אומרת מידה כנגד מידה. על כל עץ, עוד עץ, על כל שתיל, עוד שתיל. כמו שאחרי פיגוע, התשובה החדה ביותר זה באמת התיישבות ולהקים ולהרחיב. גם פה, אני לא מבינה את השתיקה. אני חושבת מעשים, פחות דיבורים, יותר מעשים. יהודה? כן, במובדל מהאייטם הקודם, כאן אני הייתי כן מצפה מדינת ישראל לפעול בצורה אפקטיבית ומשמעותית. יש לה את הכוח, היא נוכחת בשטח. יאללה, איפה אתם, חברים? כן, ונראה צבי שראש הממשלה לא בדיוק זה בראש מעייניו הקטע הזה של ההשתלטות על שטחי סי, לא? סליחה שאני כופר פה ב... רק לעצמו, כאן, רק לעצמו, כמו שאתה אומר. מבינים, מינון, כמה הדבר הזה באמת משמעותי. בסופו של דבר זה מלחמה על העתיד שלנו, לא רק ביהודה ושומרון, בכל האזור הזה. זה שטחים שמהווים כמעט 60% מיהודה ושומרון, וערבים משתלטים עליהם בכוונה תחילה, בהשקעה של מיליארדים, בקצוות של שטחי סים, בונים בית וסוללים כביש, ואז את כל הדרך עד לשם, ומדינת ישראל פשוט כמעט לא עושה שום דבר למנוע את זה, וזה פשוט ביזיון. צריך להגיע מראש הממשלה ועד הדרג האחרון במנהל האזרחי, כולם צריכים להיות ממוקדי מטרה, כי אנחנו כל יום שעובר מפסידים פה עוד דונם, עוד... הרבה יותר מדונם. כל יום שעובר אנחנו מפסידים אלפי דונמים אפילו, ואני לא מגזים. כל מי שקצת בקיא בנתונים רואה את זה בכל יהודה ושומרון, בכל המועצות, וזה פשוט חייב להשתנות כל יום. אוקיי, טוב, בואו נתקדם. בזק פרסמה היום את הדוח למצב האינטרנט בישראל לסיכום שנת 2020. מהדוח עולה כי בסוף שנת 2020 מספר הגולשים באינטרנט בישראל עומד על כ-6.7 מיליון בני אדם, המהווים כ-76.9% ממשקי הבית בישראל. הגולש הישראלי נמצא מול מסך מחשב כ-12 שעות בממוצע ביום. הילדים שבעקבות הקורונה עברו ללמוד מהבית באמצעות הזום הם הסובלים העיקריים. 83% מהתלמידים שנשאלו דיווחו על תחושת בדידות, 62% מהבנות ענו כי חוו דיכאון וחרדה. מטורף. 12 שעות ביום. הישראלי הממוצע יושב מול המסכים. זה כל היום. אנחנו כל היום מול המסכים. כאילו שלא ידענו. מה את אומרת? אני דווקא מתייחסת לנתונים לגבי הילדים. תקשיבו, נתונים לא פשוטים בכלל, ואני גם רואה אותם ושומעת בשטח. יש עלייה מאוד מאוד מדהיגה של קריאות מצוקה של ילדים, ואני חושבת שצריך להבין שעכשיו עוד מעט, אינשאללה, טפו טפו, עם היציאה מהסגר, חייבים לעשות את הדברים בצורה מאוד מאוד יצירתית, חייבים להחזיר את המערכת החינוך בצורה חכמה. אני אפילו מדברת על איזשהו מודל רמזור שהוא דיפרנציאלי, שמתייחס לא רק לנתוני תחלואה, גם לנתוני החיסון. יש פה עוד איזשהו מדד שצריך להביא במשוואה, כי זה נתונים מדהיגים מה שקורה פה על הילדים. אז נכון, הם צוברים הישגים בפורטנייט, אבל מנגד אני שומעת קריאות מצוקה. שחייבים לחשוב עכשיו, זה לא סגר, זה לא סגר. זה בכלל משנה את כל התרבות האנושית, כל ההתנהלות של בן אדם. אני מאמינה שהרבה, כל הסגר הקורונה הזה, עוד אנחנו נתמודד עם האפקטים שלו לאורך זמן. ילדים כמבוגרים. יהודה? האם אני שמעתי עכשיו את הגרסה הנשית של הרב חיים קנייבסקי? כי זה בעצם מה שאתה יודע. אחרי הסגר, בהתאם להנחיות. הבעיה שהרב קנייבסקי לומד כל היום גמרא, ואנחנו במסכים. אלו רצים ואלו אז רצים. אז זהו, כשהוא אומר להחזיר את הילדים למוסדות אלימות, כשהוא אומר לעשות את זה, אפשר להבין גם למה. זאת אומרת, הוא לא צריך אותי שאני אפרשן אותו, אבל אני חושב שגם יש תפיסה רחבה שמבינה שהעובדה שילדים נמצאים בבית, זה סיכון גדול מאוד. וכשאתה שואל, משקלל את הסיכונים של להישאר בבית או לצאת ללימודים, אני לא בטוח שההחלטה להישאר בבית היא החלטה נכונה. אבל אגב, אפרופו האינטרנט, אחד המגזרים שבאמת חווה שינוי משמעותי ביחס לאינטרנט, הוא ללא ספק המגזר החרדי. בעצם מה שקרה עם מכשיר הרדיו במלחמת המפרץ הראשונה, בעצם קורה עכשיו שוב. אז נכנסו מכשיר הרדיו הביתה, והם לא יצאו אחרי המלחמה כל כך. וגם פה אנחנו רואים תופעה של חיבור לאינטרנט. אגב, בגרסאות מאוד מעניינות, מחיבור לאימייל לבד ועד אינטרנט מאוד מסונן, אבל זה שינוי מעניין שכדאי לעקוב אחריו, לראות לאן זה הולך הלאה. הרדיו הקימו את רשת מורשת, כל חי וכל ברמה בגלל הדבר הזה. ולא מדברים על הבוגרים, שזה ה-12 שעות. בדיוק, בסוף אנחנו ה-12 שעות, ואנחנו המחורים, ואני חושב שבאמת זה קריאת הזרה ותמרור לכולנו, כי יש פה חברות ענק,
שמבזבזות מיליארדים כדי בסוף לשנות, להנדס את התודעה שלנו ולמכר אותנו. ווואלה, ט"ו בשבט, יש לנו ארץ כל כך יפה, אפשר לצאת למרחבים, באמת. אי אפשר לצאת. בואו ליצהר. יש בידוד. נכון, אחרי הסגר. אני רוצה לחשק, אבל אחרי הסגר, תבואו לתאר. אז אני, תרשו לי להגיד לכם שאני לא רוצה להכניס לעצמי גול עצמי, כי אנחנו עכשיו על המסך, ואני חושב שאין הרבה בעיה עם הדבר הזה. יש גם הרבה מאוד דברים חיוביים. אנחנו לומדים לא מעט בזכות האינטרנט. ואם אנחנו מדברים על בתי הספר, אז הנה המשנה ליועץ המשפטי לממשלה מוציא עכשיו, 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 עכשיו. רז נזרי מכתב שבו הוא אומר שהיה מותר למנכ״ל משרד החינוך לזמן את מנהל בית הספר הריאלי בחיפה, בעקבות כך שהוא נתן למנכ״ל בצלם להיכנס לבית ספר, לרצות ליד נווה דרומי שהייתה פה עד לפני שעה. ביחד. אז אם אתם מדברים על הדבר הזה, רק קישרתי את הנושא הזה. איך קישר? איך זה קשור? כי דיברנו על בתי ספר. ילדים חינוך. מעניין. מעניין, ראית? תוחכם. אבל בכל זאת, הבאת הכותרת שמה שהיה מותר. היה מותר לו, והוא ביקש ממנו רק מבחינה אופרטיבית, הוא אמר למנכ״ל משרד החינוך, עד שאנחנו לא נקבל את כל התגובות מכל המעורבים בדבר, אל תקבל החלטה. טוב, בוא נחזור לענייננו, כן. אני רוצה להתייחס למה שיהודה אמר, ובצדק, באמת, על הערך האלימות שבחברה החרדית, ומתחתי קודם ביקורת על ההנהגה בחברה החרדית, אבל אני חושבת שגם אנחנו כשלנו. כשלנו בזה שלא ידענו לכתחילה, לא בדיעבד, באמת לנהל איזשהו דיאלוג, לדבר איתם דרך האוזניים שלהם, להבין שיש פה חברה עם מאפיינים אחרים, עם צרכים אחרים, עם... מספיק לראות פרח אחד של שטיסל, להבין שמדובר בעולם אחר לגמרי. אז אני חושבת שפה אתה צודק, היינו צריכים לבוא אחרת, ובאמת להתמודד עם הדברים עם הרבה יותר רגישות. אגב, זה מזכיר לי ציוט של אבי גרינצייג שלנו, שצייץ היום, יש לנו אותו היום חברים בקונטרול? הערב במהדורה, חרדים שורפים, חרדים מתפרעים, חרדים במטוס וחרדים על הקרקע, חרדים רוקדים, חרדים מפרים, חרדים לומדים וחרדים מכינים קפה, חרדים מתחתנים וחרדים מתגרשים, חרדים קונים דירות, חרדים בקייטרינג וחרדים שגורמים לאובססיה קשה אצל אורחי מהדורות, ובפנינת הסיום עוד קצת על חרדים. זה כמו החולצה הזאת, איך אתה מרגיש היום, אתה זוכר? שאיך אתה מרגיש היום עם מלא סמיילי כזה, אז אפשר לעשות ככה עליך. בסדר, אז יש קצת חרדים במהדורות. אוקיי, טוב, בואו נתקדם. יוצאים להפסקה. למה? יש לנו אבל... אני רוצה את הציוץ על הנגיף הסיני. תראו לנו אותו גם כן. כן, תנו לנו את הציוץ על הנגיף הסיני. מי צייץ? אוקיי. גלעד צביק מצייץ צו חדש של ממשל ביידן. אסור לכנות את הקורונה הנגיף הסיני. למה? זה עלול לתרום לגזענות, שנאת זרים וחוסר סובלנות כלפי אסיאתים אמריקנים. כלומר, סין הפיצה נגיף עולמי, השתיקה את מי שהזהיר ממנו, הפוליטיקלי קורקט כבר יאפשר לה לחמוק מאחריות. אולי זו הדרך של ביידן לחסל את המגפה. זה כל כך מאוס הפוליטיקלי קורקט הזה, הרי אומרים המוטציה הבריטית, נכון? אף אחד לא אומר זה פוגעני שאומרים המוטציה הבריטית. כן, אבל כי זה לא הקשר. תכף תסביר לי למה זה לא אותו דבר. תכף תסביר לי. שנייה, מיד אני אתן לך להסביר, אדוני מר פוליטיקלי קורקט, למה זה לא אותו דבר. המוטציה הבריטית מותר להגיד, המוטציה הדרום אפריקאית מותר להגיד, אבל הנגיף הסיני אסור להגיד. כמה זה מזויף, כמה זה פוליטיקלי קורקט, כמה זה מאוס, די, שיגעתם, שיגעתם. כן, תסביר לי למה זה לא אותו דבר. קודם כל, אני לא אסביר למה זה לא אותו דבר, אני רק אומר, לי אין שום בעיה שיגידו הנגיף הסיני. ההקשר כמובן הוא שטראמפ התחמק מאחריות בגלל הקורונה, הוא אמר, זה נגיף סיני, זה לא בדיוק פוגע פה, כן, צריך מסכה, לא צריך מסכה, אולי תשתו אקונומיקה. זה היה הקשר, זה ההקשר. וההקשר הוא... לא, זה ההקשר אחר, אני רואה הקשר אחר לגמרי. אז לפי ההקשר אתה קובע כאילו... לא הבנתי, אז לפי ההקשר אתה קובע חוקים? גלעד צביק שואל, נכון, מה התוכנית שלו? אז אומר ביידן, תקשיבו, ההקשר של האמריקאי הממוצע שהוא שומע הנגיף הסיני, זה לא ללכת עם מסכה ולא לצאת לאור. אבל או שאתה אומר מותר להגיד על שם מדינה, או שאתה אומר אסור להגיד על שם מדינה. עוד פעם, אני לא מתחבט. אל תתחיל, זה מותר וזה אסור. אינון, שנייה, רגע, אני... יש לנו מלך חדש בבית, בדיוק כמו החתימה על כל הצווים הנשיאותיים. צו הוא מוציא, צו נשיאותי. גם הטרמינולוגיה והשיח והשפה משתנה. זה ההקשר, ואין בלתו. תל אביב, היא צודקת. כן, יהודה. המלך החדש, אגב, זה לא ביידן. המלך החדש זה הביג טק, זה אותם, זה טוויטר שקובע מכבר מזה זמן מה אתה יכול לשמוע ומה אתה לא יכול לשמוע, איך אתה יכול לדבר ומה אתה יכול לדבר. אנחנו בסך הכל נראה את התהליך הזה הולך ומתמשך, שבו מעצבים לך את הדעה וקובעים לך, מחנכים אותך מה לומר ומה לא. צבי, רוצה להוסיף קסם? אני אומר שזה יגיע לידיים של סין, וזה כבר חלקים גדולים בידיים של סין. זה מפחיד ומפחיד מאוד. הדבר הזה שיהודה מדבר עליו, וביידן כנראה גם מפחד. אוקיי. טוב, רבותיי, יוצאים להפסקת פרסומות אחרונה, כי תכף 10, תהיו איתנו. ביי, אוהב.
א', תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תכף 10, ונכנס ט"ו בשבט, ראיתם את הירח? זה ירח של ט"ו בשבט, כן? וחג לאילנות, הילדים של מרכז שלווה עשו מחווה לקשישים בדיור מוגן, והביאו להם שי מפירות הארץ. בואו נראה קטע. יפה. טוב, יש לנו שתי דקות לדבר על ט"ו בשבט. אפרת, תתחילי. אני אנסה לנצל את הבמה ולומר ככה איזה דבר תורה, אם אפשר פה שאנשים יאמרו דבר תורה, אבל באמת שימו לב, זה נורא מעניין, חג האילנות, אנחנו חוגגים אותו לא בשיא הפריחה, הרי צאו החוצה, הכל ריק לגמרי, באמת חוץ מאותה שקדיה סמלית. ופה נשאלת השאלה והתשובה, אני חושבת, זה העיקר. עיקר התהליכים מתרחשים מתחת לפני השטח, אז גם אם אנחנו לא רואים בעיניים את הפריחה, את התוצאות, קורים דברים. ואני חושבת שאפשר לתרגם את זה לחיים שלנו היום, וגם אם אנחנו לא רואים שינוי בתמונת המצב, בנתוני הקורונה הבריאותית, דברים קורים ומתרחשים, ומהר מאוד אנחנו נראה גם את התוצאות בשטח. בעזרת השם, ואני אמרתי לכם, מט"ו בשבט יהיה שיפור במגפה. אנחנו נבדוק את זה, אני רק רוצה להגיד, רק היסטורית קטנה, פרופסור רחל אליאור מאוניברסיטה העברית, היא פרסמה השבוע, שט"ו בשבט הוא חג שבכלל המקור הוא בשבתאות, זאת אומרת שהוא נכנס פנימה דרך כלל. תודה, בני. תודה שזה בהחלט ברור, ברור, ברור. תל אביב, הדוסיאדה שם, מי נותן לנו איזה דבר תורה קצר? אז ברשותכם, אם לא אכפת לך צבי, לפי שני הדעות של מתי נברא העולה אדם, אז יש לנו את ט"ו בשבט שהוא 40 יום קודם חפי אדר, שזה דעה אחת, ואחר כך יש לנו את ט"ו באב, שזה 40 יום קודם חפי אלול. ללמד אותך בעצם שכל התהליך, כל דבר שמתפתח וקורה, יש בזה מחשבה קודמת. אנחנו, כמו שהיא אמרה קודם, אנחנו לא רואים כרגע כלום, אבל התכנון הזה, המחשבה קדימה, היא זו שבסוף יוצרת מציאות. אז כדאי לקחת את זה לכל מקום בחיים. להתחיל לחשוב, ובסוף של דבר הדברים האלה קורים. יישר כוח. יפה. אז ט"ו בשבט שמח שיהיה לכם, בואו נתקתק. הערב אני בוחרת להתעכב עוד רגע אחד על ההישג המדהים שנרשם כאן בשבוע החולף. שתי נשים נבחרו לשמש כראשות מפלגה. בהחלט הישג חשוב ומבורך, וזה לא עניין של ימין או שמאל, אני חושבת שזה הישג שמאורך מכל צד של המפה הפוליטית. ואני שמעתי את הנשמות הטובות שאומרות, זה לא הישג שלה, לא מספיק באו להצביע, זה בכלל מפלגה בגסיסה. אני בוחרת להתעלם מכל התירוצים האלה כדי שלא יקטינו כהוא זה מגודל ההישג. צריך להבין שייצוג הולם זה לא רק חלון ראווה, זה לא רק מקור לגאווה, זה באמת דבר חשוב מאוד לעיצוב המציאות שלנו. מברוק חגית ומירב. יהודה. האומן איקה ישראלי סיפר שבתהליך החזרה שלו בתשובה הוא נתקל בחרדי שהתנהג בצורה מחפירה ומזעזעת. כל כך מזעזעת שכאשר הוא חזר לישיבה הוא הודיע לראש ישיבה שהוא סיים את לימודיו בישיבה, למעשה הוא סיים את דרכו המשותפת עם הדת, כי הוא ואותו חרדי לא יכולים להיות שייכים לאותו מגזר. ראש הישיבה אמר לו, אני אסביר לך מה שראית באוטובוס ואני אסביר לך משהו שיפתור לך הרבה שאלות וקושיות בהמשך הדרך. דע לך שיש דבר אחד שקוראים לו דת ודבר אחד שקוראים לו דתיים, ולא תמיד יש קשר בין השניים. קחו את זה לכל האירועים שעברו בשבוע האחרון. אני רוצה להתייחס למגזר החרדי, ואני רוצה להגיד עליו דווקא מילה טובה. דווקא בתקופה הזאת שכולם יושבים להם על הראש וכולם ככה מלכלכים עליהם. המגזר החרדי הוא מגזר שיש המון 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 מה ללמוד ממנו. גם ביחס שלהם לחינוך של הילדים שלהם, גם במחויבות שלהם ללימוד התורה וגם בקהילתיות שלהם. אני חושב שהדברים האלה צריך להדגיש אותם במיוחד עכשיו, והדבר הכי חמור הוא לצבוע את כולם באותו הצבע. לא כולם שחור לבן. היום פורסמה במאקו כתבה, לא פחות ולא יותר, על זה שאספו באפליקציית פייבוקס
כסף בשביל לעשות נטיות לבגיבה על שם אהוביה סנדק. על זה הכתבה. איך האפליקציה פייבוקס בעצם הרשה לאנשים לאסוף כסף למשהו כזה. כתבה במאקו של הכתבת ליה ספילקין. נגמר עליהם על מה לכתוב. אגב, 63 שקל, זה מה שאספו שם. על זה הכתבה במאקו. ככה נראית הנדסת תודעה. ככה נראית תקשורת לשלום עכשיו. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאפרת שואה מילדסיימר, לביני אשכנזי, לצבי סוכות, ליהודה איזיקוביץ', ככה, ב-10:30 עדן הראל ימצל, יואב אליאסי, כדאי לכם לראות, זה מעניין, ואחרינו גיל ססובר, תוכנית אחרונה לעונה, אז תישארו איתנו עם ערוץ 20, שיהיה לכם המשך ערב טוב, וטוביץ' שבש שמח, חג לאילנות, להתראות, ביי, אוהב דקל.